לא משנה איך הוא מנגן את זה בטירוף. הוא ישר לוחד את כולם, את הקהל, את כולם, מה זה? בן אדם שלא מעניין אותו תופים בכלל, ישר קופץ רק מלראות אותו. הוא באנרגיה, נו. אתה רואה בן אדם קופץ ככה, איך אתה לא יכול לקפוץ איתו? הוא בשיגעון, כולה חתונה, אבל הוא בתוך זה. אתה סוג של מאופנת ברגע שאתה רואה אותו על הסט, אתה פשוט מאופנת ומקשיב אך ורק למה שהוא עושה, אפילו באיזה שלב המוזיקה שכבר לא מעניינת. אנשים מאוד מתחברים אליו מהקהל, מושיטים ידיים, מצלמים אותו, סוג של כוכב רוק. מצאתי את עצמי עומד ככה מתחת לבמה שלו כמו איזה גרופי, מתלהב מאוד מהאנרגיות ומהמוזיקה ומה שהוא הצליח לעשות שם על הקהל. גם הוא התאים מאוד לאופי של האירועים המאוד גרנדיוזי שאנחנו עושים, וגם הקהל שאני עובד איתו מאוד מתחבר ביניב. אפשר לומר שיש לו היום דרישה מאוד ייחודית. להתחבר לדברים שנשמעים טוב, נראים טוב, מאוד חשוב לו אסתטיקה. וזה מדליק, כי אתה לא רואה את זה בהרבה מטופות. פרפקציוניסט כזה, גם בנגינה כזה. יניב מתופף את זה ברוב המקרים לייב און די-ג'יי, שזה אומר שהוא מתלווה לדי-ג'יי מובילים, ועדיין הוא מצליח להתבלט מאוד, וזה הרבה בזכות הסקס אפיל. נקרא לזה קול בית למוזיקה, כמו שיש קול בית בשירה, ולפעמים זה נשמע קצת יותר מלטף וקצת יותר סקסי ממה שהמוזיקה עצמה משדרת. משדר מה שאני מרגיש, ומה שאני מרגיש זה המון כוח ועוצמה, זה ככה יוצא, זה הכל, פשוט יוצא ככה.